מה שמופיע כאן בסרטון בנוי על תובנות שיש לי ברגע זה. אם זאת אני שומרת את הזכות לשנות מתובנותיי בכל עת, ובמידה בהסת אתה עלול למחוק, לערוך או להחליף תכנים בערוץ. אז קחו בחשבון את הדברים הללו, הסרטון הזה בעירבון מוגבל. שלום חברים, היום אני רוצה לשתף אתכם בעדכון מצב. אני כבר 7 ימים בתזונה פירותנית והכל זורם לי חלק. תזונה 100% פירותנית, זאת אומרת שבמקום מים אני שותה מיץ תפוזים בקיץ ומיץ רימונים בחורף, ובמקום קטניות שצריך לבשל אותם כדי לאכול אותם, מה רוצים חלבונים, מבשלים אותה. במקום זה אני אוכל תירס. תירס לא צריך לבשל אותו, אני קונה תירס קפוא בגרגירים, מפשיר אותו עם מים פושרים וזהו, לא צריך לבשל אותו, זה פשוט מדהים. אם היה לי תירס טרי שגדל פה, לא הייתי צריך אפילו להפשיר אותו, הייתי אוכל אותו ישר מהקלח, וזה פשוט פשוט מדהים. It's awesome. תקופה שלא אכלתי קטניות ולא אכלתי תירס, והגוף שלי היה פשוט חסר, היה כל הזמן, חסר לי משהו לאכול, אני לא אכול ככה. והייתי שותה מיץ רימונים מפוסטר או מי קוקוס מפוסטרים, זה היה גומר לי על הגוף, הגוף שלי היה צריך יותר חלבונים במהלך היום. ברגע שהפסקתי לאכול אוכל מבושל, אוכל מפוסטר, לשתות מפוסטר, ברגע שהפסקתי את כל המבושל, הגוף שלי נהיה רגוע יותר, התדירות שבה אני מרגיש טוב לאכול תירס היא נמוכה יותר, היא מאוזנת יותר, וזה פשוט מדהים, אני רגוע. אז בעבר הייתי שותה 2 ליטר מים ביום, ליטר מים ביום, או שהייתי שותה מי קוקוס, ליטר, 2 ליטר מי קוקוס מפוסטרים. ברגע שעברתי למיץ רימונים, הכמות ירדה באופן מדהים. זה הספיק לי 0.5 ליטר ביום, זה בערך 2-3 כוסות, וזהו, הספיק לי ליום שלם. אז זה ירידה משמעותית. ברגע שאתה אוכל מה שהגוף שלך צריך, אתה מרגיש מסופק יותר, ואתה לא צריך לאכול מלא מלא מלא. זה דבר אחד. דבר שני, בתזונה הזאת אני מרגיש מסופק. אני לא מרגיש מלא, אני לא מרגיש שזה מפוצץ לי את הבטן, אני מרגיש מסופק וכליל. זאת אומרת, בתזונה הקודמת שהייתי אוכל תפוח אדמה, וזה הייתי אוכל גם כן, לפעמים היה מספיק לי 3 תפוחי אדמה ולא הייתי מרגיש מלא, אבל לא יודע איך להסביר לכם את זה. עכשיו אני מרגיש כליל יותר. אני אוכל רק את הנוזלים של הפירות, זה פשוט מרגיע אותי. אני אוכל תירס, אני אוכל רק את הנוזלים שלו. אני אוכל פירות, אוכל רק את הנוזלים שלהם. מה שלא נוזלים, אני פולט החוצה. נהיה לי כלילות. פשוט מאוד נהיה לי כלילות. העיכול שלי קל יותר. ולגבי היציאות שלי, אני עדיין בוחן את העניין הזה, אבל התדירות של היציאות שלי ירדה באופן משמעותי, ואני מקווה להגיע למצב של 0 יציאות קשות. זאת אומרת, אין לי שלשולים, תבין, אני אוכל תפוזים, אין לי שלשולים כי אני, רק את הנוזלים אני מכניס לגוף. עכשיו לגבי מיץ תפוזים, אני יכול להגיד לכם שפעם הייתי אוכל תפוזים בלי המסחטה הזאת. קניתי מסחטה עכשיו, והמסחטה הזאת עברה לי להבין שלפעמים כדי לרוות מתפוזים אתה צריך לאכול 5 תפוזים שיהיה לך איזה 2 כוסות. שתי כוסות של מיץ תפוזים. ובלי המסחטה הזאת הייתי אוכל תפוז אחד, 2 תפוזים, ולא כולם רבועים בנוזלים באותה מידה. תפוז אחד, 2, זה לא היה מספיק לי. אמרתי, תפוז לא מספיק לי, אני צריך משהו אחר. זה מאוד בלבל אותי. ברגע שעברתי למכשיר הזה ושחטתי 2 כוסות, אני שותה, אני רואה שאני שותה 2 כוסות. וואו. זה מרווה אותי. זה מחזיק לי מעמד. קניתי עכשיו שקית ככה ענקית של תפוזים ב-15 שקל. מלא תפוזים. יספיק לי אולי ל3 ימים. זה גם זול, גם בריא, גם טעים יותר ממים, גם מספק יותר ממים, וגם מרגיע את הגוף. אתה לא צריך לאכול כל מיני קטניות ואוכל מבושל וכל דבר שאתה זה, כמו גלגל כזה שגורר אותך לעוד משהו ועוד משהו יותר גרוע ויותר גרוע. אז זהו חברים, רציתי לשתף אתכם, תזונה 100% פירותנית, פשוט מדהים. בתזונה הזאת אני לא אוכל מוצקים. זאת אומרת, אם אני אוכל תפוח, אני לא אס, מקבל את הנוזלים שלו, מה שלא נוזלים, אני פולט אותם החוצה בשביל להשקיע אותם באדמה. דיברנו על זה שהקליפות והזרעים אמורים להגיע לאדמה. הזרע יודע להתפתח להיות עץ, והקליפה יודעת להתפתח להיות פרי. איך היא חוזרת להיות פרי? מתפרקת באדמה. אתה מניח אותה מעל השורש שלה, בא גשם, מחלחל אותה אל השורש, השורש מקבל אותה, מניב אותה להיות פרי מחדש.
אז אני לא אוכל קליפות, גם אם אני לועס אותם, אני פולט אותם, מחזיר אותם לאדמה. בפירות של היום זה קצת בעיה ללעוס קליפות, מרססים אותם בכל מיני חומרים, ואנחנו לא רוצים את זה, אז אני ממש מקלף אותם בלית ברירה. אבל בעיקרון, אם הפירות היו גדלים כמו שצריך, הייתי יכול ללעוס אותם עם הקליפה ולפלוט את זה אחר כך. לגבל את התערובת הזאת באדמה, זה היה יוצא לי כמו מקשר כזה, שמקשר לי בין הזרעים לבין האדמה, הם מקבלים סביבה מוכרת יותר, ואז הזרעים יקלטו באדמה בצורה טובה יותר, יש להם מזון שמספק להם לחות וכל מיני דברים חיוניים שהם צריכים. אז זהו, אני לא אוכל מוצקים, אני, גם כשאני אוכל תירס אני פולט את מה שלא נוזלים, ותראו אותי, בינתיים 7 ימים רזיתי בבטן, ומאוד מאוד רציתי לרזות, היה לי שומן קצת מציק, רזיתי קצת ואני מאוד מאוד שמח על זה. בואו נראה איך יתפתח העניינים, אם אני אהיה רזה מדי או שאני אראה בסדר, אני לא יודע לאן זה יוביל. אבל המטרה שלי זה להגיע למצב שיהיה לי רק נוזלים בגוף, ואז אני אצטרך להתעסק רק עם שתן, אני לא אצטרך להתעסק עם דקי, זו מטרה מאוד נעלה שיש לי, ובואו נראה אם נצליח. אז בואו נעשה לכם ככה close up, איך אני נראה בינתיים. וזהו, נתראה בפעם הבאה. יאללה ביי. אם אהבתם, תנו לייק, תפרגנו, זה עושה לנו שמח. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות, ונדבר כאן על בריאת עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. אז אם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מוזמנים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל התראה על כל סרטון חדש שיעלה. ועד הפעם הבאה, יאללה ביי!